שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים לחקור את התכונות של מטריצת מעבר בין בסיסים. בואו נתחיל. כהרגלנו ניזכר בתיאוריה שאנחנו צריכים לשיעור הנוכחי. יש לי V מרחב וקטורי מעל F, יש לי שני בסיסים B ו-S. מטריצת המעבר מ-B ל-S מסומנת P-B-S ומחושבת כך, אנחנו כבר מומחים בזה, אז אני רק מזכירה מהר איך עושים. לוקחים, אם רוצים לעבור מ-B ל-S, כותבים S באמצעות B. כותבים את ה-S'ים באמצעות ה-B'ים, ואת המקדמים שמים בעמודות. מקבלים מטריצה ריבועית מסדר N עליהם. וזכרו, העמודה הראשונה זה הקורדינטות של W1 לפי B. העמודה השנייה זה הקורדינטות של השני לפי B. בואו נכתוב את זה כי נשתמש בזה בשיעור הנוכחי. העמודה הראשונה זה w1 לפי b, העמודה השנייה זה w2 לפי b, והעמודה האחרונה זה wn לפי b. הקורדינטור של s לפי b. ראינו שמטריצת מעבר מ-b ל-s היא הפיכה, ובנוסף ההופכית שלה זה מטריצת המעבר מ-s ל-b. ראינו שבהינתן בסיס B ומטריצה הפיכה A אפשר למצוא בסיס S כך ש-A תהיה מטריצת המעבר מ-B ל-S, כלומר כל מטריצה הפיכה היא מטריצת מעבר מבסיס B נתון לבסיס S שאותו אפשר למצוא. והנה משהו שראינו לפני הרבה מאוד זמן, אם A ו-B הן מטריצות מסדר M על N, לא משנה מאיזה סדר, העיקר שיהיו מאותו סדר. ואני יודעת שלכל U ב-FN a כפול u שווה ל-b כפול u, לכל שני וקטורים a u שווה ל-b u, אז המטריצות הן שוות, a שווה ל-b, בתנאי שזה נכון לכל וקטור ב-fl. והנה, מה שאנחנו רוצים לעשות הפעם זה ללמוד על תכונה נוספת של מטריצת מעבר. והנה מה אומר המשפט. כמובן, יש לנו v מרחב וקטורי מעל f, ויש לנו שני בסיסים b ו-s של v. פי מטריצת המעבר מ-B ל-S, אזי, הנה מה אומר המשפט, לכל V ב-V, כל וקטור במרחב, מתקיים, P מ-B ל-S כפול V לפי S שווה V לפי B. כלומר, שימו לב מה כתוב כאן. מטריצת המעבר מהבסיס B לבסיס S, מעבירה את וקטור הקורדינטות של v לפי s, לווקטור הקורדינטות של v לפי הבסיס b. Aha, זה מבלבל, נכון מאוד. מטריצת המעבר היא מהבסיס b לבסיס s, אבל הקורדינטות עוברות מ-s ל-b. זה מעביר את הקורדינטות הפוך, ולכן זה מבלבל. זה אכן מבלבל. המטריצה מעבירה בסיס B לבסיס S, אבל מעבירה את הקורדינטות מבסיס S לבסיס B הפוך. אבל, אמנם זה מבלבל, אבל זכרו, המטריצה נקראת מטריצת מעבר בין בסיסים, ולא בין קורדינטות. היא מעבירה את הבסיסים, בסיס B לבסיס S, כי אם אתם זוכרים, כבר ראינו, מטריצת מעבר היא בעצם מטריצה מייצגת של העתקה לינארית, שמה היא עושה? מעבירה את הבסיס B לבסיס S, לכן זו נקרא מטריצות מעבר מהבסיס B לבסיס S. על הדרך, מסתבר שאת הקואורדינטות היא מעבירה דווקא הפוך, מהבסיס S לבסיס B. בסדר, אנחנו נוכל להשתמש בזה גם אם זה עובר הפוך. זה מבלבל, אבל אם אנחנו ערנים לבלבול, נזכור שזה מה שקורה. אני תמיד מציעה, בשביל לא להתבלבל, זכרו שתמיד ליד S יעמוד S. פה כתוב s, לידו תמיד יעמוד s, אותה אות בדיוק, ככה נזכור לא להתבלבל. טוב, אז עכשיו אנחנו צריכים להוכיח את המשפט. אז אני מזכירה מה יש לנו, b עם ה-v עם זה בסיס ראשון, s עם ה-w עם הבסיס השני, ואנחנו רוצים להוכיח שאם לוקחים מטריצת מעבר מ-b ל-s, כופלים בקורדינטות לפי s, מקבלים קורדינטות לפי b. איך נעשה את זה? טוב, זה מאוד פשוט, יש לנו פה כפל מטריצות, פשוט נכפול את המטריצות וזה מה שנקבל. אז אני צריכה, את P כבר יש לי, אני צריכה לקחת וקטור V ולחשב את הקורדינטות לפי S כדי שאני אוכל לכפול. אז הנה V ב-V, בואו נחשב V לפי S. איך אנחנו מחשבים? ניקח Alpha 1 עד Alpha N סקלארי, כך ש-V זה Alpha 1 W1 ועוד Alpha nwn כלומר, ניקח וקטור כלשהו, נכתוב אותו כצירוף לינארי של אברי הבסיס. ולכן וקטור הקורדינטות של v לפי s זה המקדמים בצירוף הלינארי, אלפא 1 עד אלפא n. זהו, עכשיו אני אקח את מטריצת המעבר ואני אכפול בוקטור הקורדינטות לפי s. הנה, מטריצת המעבר כפול vs, זוכרים מהי מטריצת המעבר? העמודה הראשונה זה w1 לפי b, העמודה השנייה זה w2 לפי b, והעמודה האחרונה זה wn לפי b, ואת זה כופלים ב Alpha 1 1α 2 עד עדαN. מטריצה כפול עמודה, איך כופלים? α1 כפול העמודה הראשונה, α2 כפול העמודה השנייה, ועוד Alpha-N כפול העמודה האחרונה. הנה, ככה מוגדר כפל המטריצות. α1 כפול העמודה הראשונה, ועוד. האיבר השני כפול העמודה השנייה, ועוד ועוד האיבר האחרון כפול העמודה האחרונה. מה נעשה עכשיו? אתם זוכרים שכשיש לי וקטור קורדינטות אפשר לכנס את כל הסכומים פנימה ואת כל הסקלרים פנימה. ולכן מה שאנחנו מקבלים פה זה בעצם וקטור הקורדינטות של Alpha 1 W1 ועוד Alpha -n, N לפי B, כי כאן יש לנו לפי B. אבל אתם רואים ש-α1W1 ועוד-αNWN זה V, ולכן מה שכתוב כאן זה V לפי B, וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה. כפלנו, וזה מה שיצא. בואו נראה דוגמה. V זה R2X, מרחב הפולינומי ממעלה לכל היותר 2, E זה הבסיס הסטנדרטי, 1XX בריבוע, והנה איזושהי מטריצה P, שהיא המעבר מהסטנדרטי לבסיס B, נתונה כאן על ידי המספרים האלה. קודם כל רוצים לרשום את הבסיס B, מי הוא הבסיס B? אם זו מטריצת המעבר מ-E ל-B, E זה הסטנדרטי, מי זה B? נכון, מי סטנדרטי לאחר, כותבים את האחר בעמודות, לכן אלה העמודות של המקדמים לפי הסטנדרטי. אנחנו כותבים את האחר כעמודות, ולכן, מי הבסיס B? 1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע, 2 ועוד 3x ועוד 5x בריבוע וכן הלאה. הנה הבסיס b. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את וקטור הקורדינטות של 2 מינוס 4x ועוד 3x בריבוע לפי b, לפי הבסיס הזה. כמובן שאפשר לפתור ישירות. מה זה אומר לפתור ישירות? לקחת את 2 מינוס 4x ועוד 3x בריבוע. לכתוב אותו כאלפא כפול הראשון ועוד ביתא כפול השני ועוד גמא כפול השלישי ולמצוא את אלפא ביתא גמא וזה יהיה וקטור הקורדינטות לפי b. אבל אנחנו רוצים להשתמש במה שכבר למדנו ולכן מה נעשה? אנחנו יודעים לחשב מאוד מאוד בקלות את הקורדינטות של 2 מינוס 4x ועוד 3x בריבוע לפי בסיס סטנדרטי. זה פשוט המקדמים 2 מינוס 4, 3. אז יש לי עכשיו את וקטור הקורדינטות לפי e. אני מעוניינת בוקטור הקורדינטות לפי B. לפי המשפט, אנחנו צריכים פשוט לכפול. לקחת מטריצת מעבר מ-B ל-E, הנה E, מצמידים וקטור קורדינטות לפי E, מקבלים בתמורה וקטור קורדינטות לפי B. אבל רגע, נתונה לי מטריצת המעבר מ-E ל-B, אני זקוקה למטריצת המעבר מ-B ל-E, איך נעשה את זה? טוב, לפי משפט, כבר ראינו מה עושים. המטריצה q שאני מחפשת זה פשוט p-1, אז אנחנו צריכים רק לחשב את ההופכית ואז לכפול. אז בואו נעשה את זה, הנה שוב הנתונים שלנו. מזכירה, q מ-b ל-e כופלים v לפי e, מקבלים v לפי b, שזה מה שאנחנו מחפשים. מי היה הבסיס b? הנה הוא. אז בואו נחשב את q, q כמובן היא p-1, חישבנו את זה בשיעור קודם, אתם מוזמנים לבדוק, ולכן אני לוקחת מטריצת מעבר מ-B ל-E, כופלת ב-V לפי E, V לפי E היה קל לחשב, 2 מינוס 4, 3, 2 מינוס 4, 3, כופלים, מקבלים מינוס 9, מינוס 7, 5. ולכן, מה אני מקבלת? אם אני לוקחת Q-B-E, כופלת V לפי E, מה התוצאה נותנת לי? נכון. v לפי b, זה וקטור הקורדינטות של v לפי הבסיס b. Huh, אתה שואל אותי מה המשמעות של מה שקיבלתי פה? שאלה נחמדה. ברור לנו מה המשמעות. זה אומר שהווקטור v, כלומר 2 מינוס 4x עוד 3x בריבוע, אם נרצה לכתוב אותו לפי הבסיס b שכתוב לי פה, זה יהיה שווה למינוס 9 פעמים הראשון, ועוד מינוס 7 פעמים השני, ועוד 5 פעמים השלישי. זה המקדמים בצירוף הלינארי. של הוקטור 2 מינוס 4x ועוד 3x בריבוע באמצעות הבסיס b שנתון לנו למעלה. כמובן, כמו שאמרנו, אפשר היה לחשב אותם ישירות. והנה דוגמה מספר 2. ראינו בעבר, שיעור קודם, שאם יש לי v מרחב וקטורי ויש לי שני בסיסים של v, ואני מסתכלת על מטריצת המעבר p מ-b ל-s, ראינו שהיא הפיכה. וראינו שההופכית של ה-p-1 היא מטריצת המעבר בכיוון השני. כשהוכחנו את המשפט הזה, כדי להוכיח ש-q שווה ל-p-1, זוכרים מה עשינו? לקחנו את q, לקחנו את p, כלומר בנינו מטריצת מעבר מ-s ל-b, בנינו מטריצת מעבר מ-b ל-s, כפלנו את שניהם, את שתיהם, וקיבלנו את מטריצת היחידה. מאחר ואלה מטריצות ריבועיות, והמכפלה נתנה את מטריצת היחידה, האחת היא ההופכית של השנייה. ככה הוכחנו, פשוט כפלנו, ואם אתם זוכרים, הכפל שם יצא כל כך מסובך, שאני הראתי לכם רק עמודה אחת. הראתי לכם איך כופלים עמודה אחת, Q כפול העמודה הראשונה של P, נתנה לי את העמודה הראשונה של מטריצת היחידה. הסתפקנו בזה. אבל עשינו כפל ישיר, כלומר, לא השתמשנו בעובדה ש... מטריצת המעבר מ-B ל-S, מטריצת המעבר מ-B ל-S, כופלים בווקטור קורדינטות לפי S, מקבלים וקטור קורדינטות לפי B. לא השתמשנו בזה. לכן, אני יכולה עכשיו לחזור ולהוכיח את אותו משפט, ש-Q שווה ל-P מינוס 1, הפעם באמצעות המשפט הזה. במקום לעשות כפל ישיר. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. צריך מאוד להיזהר, מאחר והמשפט הזה קדם למשפט הזה, אם אני רוצה להשתמש במשפט המאוחר יותר בשביל להוכיח את המוקדם, אני צריכה לוודא שבשביל להוכיח את המוקדם, לא השתמשתי במאוחר. מאחר ולא השתמשתי, עשיתי כפל ישיר, מותר לי לבוא עכשיו ולהשתמש במשפט הזה כדי למצוא הוכחה יותר קלה, יותר פשוטה, יותר ברורה עבור המשפט הנוכחי. אז בואו נעשה את זה. אנחנו נוכיח את המכפלה ש-Q כפול P שווה ל-I, אבל הפעם נשתמש במשפט הזה של מעבר, מטריצת מעבר מבסיס לבסיס כפול וקטור קורדינטות. אז הנה, ניקח וקטור v ב-v ונחשב. q כפול p, אני לוקחת וקטור כלשהו וכופלת, מאחר ואלה מטריצות אני לא יכולה לכפול ב-v, כי v הוא וקטור ב-v שאין לי מושג מי הוא. אני כופלת לא ב-v עצמו אלא בקורדינטות שלו לפי s. אני יכולה לקחת קורדינטות לפי איזה בסיס שבא לי. למה בחרתי דווקא s? אה, b ל-s, ליד s כותבים את s, לכן בחרתי להציג את v כקורדינטות לפי s, לכן יש לי עכשיו וקטור ב-fn. אני יכולה לקחת מטריצה ולכפול בווקטור ב-fn. בואו נכפול ונראה מה מקבלים. אז יש לי q כפול p כפול הקורדינטות, נזיז את הסוגריים ונכפול קודם את p עם v. אז יש לי pbs כפול vs, לפי המשפט מה מקבלים? s ליד s מקבלים קורדינטות של v לפי הבסיס b, ולכן התוצאה תהיה qsb, מה שהיה לי, ומה שיש בסוגריים עכשיו זה v לפי b. רגע, עכשיו נעשה את זה שוב. sb לידו עומד b, ולכן התוצאה של המכפלה תהיה וקטור הקורדינטות של v, הפעם לפי הבסיס s, v לפי s. אז שימו לב מה קיבלתי. q כפול p כפול vs שווה בסוף ל-vs. עכשיו בואו נוסיף את מטריצת היחידה, מותר לנו. vs זה וקטור עמודה וזה שווה ל-i כפול vs. וזה נכון לכל v, ולכן זה נכון לכל וקטור קורדינטות v לפי s. אם כך, שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו שלכל וקטור ב-fn מתקיים. q כפול p כפול הוקטור שווה ל-i כפול הוקטור. זוכרים מה אמרנו? שאם זה נכון לכל וקטור ב-fn, אז המטריצות שוות. כלומר, q כפול p שווה ל-i. והנה הוכחנו בלי לבצע כפל ישיר באמצעות המשפט שהוכחנו היום. זהו חברים, סיימנו להפעם. ניפגש בשיעור הבא עם עוד משפט נחמד שקשור למטריצות מעבר. תודה רבה לכם.